שלום. שמו בגלל. היום אני רוצה לעשות מספר ניסיונות כדי לוודא איך זווית הקרנה משפיע לכמות החשמל שאפשר לקבל מפאנל פוטו-וולטאי. ומה אפשר לעשות כדי להגדיל תפוקה. לצורך הניסוי אני הבאתי את הפאנל בעצמה של 200 ואט, כתוב מגנט, וסרט ניילון מצופה במינימום, מחוברת באחד מהצדדים הפאנל, ויעבוד כמעט כמראה. הסרט הוא חצי שקוף, ואת זרע האנרגיה אצלו משהו בסביבה 60-70 אחוזים ממה שאפשר לקבל ממראה אידיאלית. הפאנל עומד מול השמש, וזרם המקסימלי שאנחנו מקבלים 4.24 אמפר. עכשיו אני אסבך פאנל ונראה אם זה השפיע על הפאנל. אני סירבתי פאנל בערך ל-30 מעלות וזרם שאנחנו מקבלים 3.43 אמפר. עכשיו אני אסבב פנות עוד יותר. אז אני מדבר על 45 מעלות. וזרם שאנחנו מקבלים, 2.25 מעלות. עכשיו פנות עומד את הזווית של 45 מעלות, קצת יותר, עד 50 מעלות, לכיוון קרני השמש. וזרם שאנחנו מקבלים, 2.14 אמפר. אני אנסה בעזרת המראה להגביר את כמות האנרגיה שאפשר לקבל מהפאנל. כמובן המראה לא אידיאלית וגם זה מאוד קשה לתפוס, אז אני אשחק איתה לפי הרב מדד כדי לקבל מקסימום החשמל. הנה, במצב הזה הזרם שאנחנו מקבלים בגלל הגמישות של הסרט וכל הדברים, הוא משתנה בין 3.59, 3.6. מקבלים, הנה, המקסימום היה 3.84 אמפר. זאת אומרת, יש לי תוספת משמעותית. אני אנסה להחזיר פאנל. עכשיו הזרם שאנחנו מקבלים 3.5 אמפר. קצת המראה, מגבירים את הזרם. ההבדל הוא לא כל כך משמעותי, הוא פחות משמעותי בזוויות הקיצוניות. אבל עכשיו אנחנו גם מגיעים ל-3.6, 3.7. הנה, 3.37, 3.38, זה מה שאפשר לקבל ממראה הזאת. עכשיו אני אחזיר פאנל למצב הקרנה המקסימלית. זרם שאנחנו מקבלים 4.12 אמפר. כמובן שכל המדידות הן לא ממש מדויקות, כי אי אפשר להקים פאנל ככה בקרקע מספיק מדויק, וגם יש עננים קטנים באש המים, זה גם משפיע, אבל המטרה שלנו להוכיח שאם אנחנו מסובבים את קרני השמש או בעזרת המראה או בכל מיני שיטות אחרות קיימות, אפשר לקבל תוספת ייצור חשמל ולפנק פוטו-וולטאי. תודה.